Oui. Let's go to the shower. איזה שפה אתה מדבר? אנגלית. אנגלית? כן. Let's go to the shower. You don't want? Let's go to the shower. איזה שפה אמרת שזה? אנגלית. אנגלית. רשתוקה! אתה כועס עליי? פוסקוס. למה אתה כועס עליי? פוסקוס. באמת? אני לא ידעתי. ומתי תחזור? אמא שלך, מתי תחזור? איפה היא הלכה? לגן שלי. אתה לא יודע להגיד את זה באנגלית? הבא הבנתי. מה אני אצלם אותך מדבר באנגלית? לא, אבל כשאתה מדבר באנגלית זה יותר יפה. באמת, כי אתה עושה את זה ממש כאילו זה... צלם כבר. אני מצלם בסרט וידאו. אתה רוצה לראות את עצמך בוידאו? כן? אז תגיד ביי ביי באנגלית. ביי ביי. נכון.